400 בני נוער מ-12 בתי ספר בחיפה ובני העיר מהעיר ברמן בגרמניה בחגיגה בינלאומית של קיימות ימית ושמירה על משאבי הטבע. הכנס מהווה את ציור של תהליך חינוכי במהלך רשותי רחב ומתקיים זה שנה רביעית בחיפה. העיר חיפה מקדמת חזון לעיר ירוקה ולעיר שטוב לחיות בה. מדוזולוגיה יש רק לחיפאים ומכל העולם באים להשתתף במדוזולוגיה. אנחנו גאים. פינות החמד היפות שיש לחיפה להציע, אחת מהן זה נחל קישון ופארק הקישון, שהוא משלב גם נוף אורבני, גם תעשייה והמון המון טבע ומרחב ירוק. אין דבר יותר יקר משמירת הסביבה והטבע והאקולוגיה, שבאמצעות הטבע מתרבה ומוסיף לנו לחיים את איכות החיים שלנו. בעצם זה שאתם היום נמצאים כאן, בעצם זה שאתם לוקחים חלק באירוע הזה שכבר נעשה בשנה החמישית, זה משהו יוצא דופן. אני מודה לכם שבאתם בכזאת שמחה. במקום הראשון, בית ספר לאו ביי.